שלום לכולם, אני אציג את עצמי בשקף שמכריח אותי, כי כתבתי שקף במיוחד בשביל זה, או עכשיו אנחנו שומעים. טוב, אז אני אציג את עצמי כשהשקף הגיע, competitive mindset, הכוונה של מה אני צריך לעשות ביני לבין עצמי, כדי שמשחקי אי-ספורט או משחקים תחרותיים, בטח שמשחקים קבוצתיים, לא יגיעו אליי קצת יותר מדי עמוק, ואז אני אפגע לעצמי בגיימפליי ואשים לעצמי רגל. טוב, אז מי אני היום? אני עמית, אני גר בכפר הנגיד, בין עוד מעט 30. ההיסטוריה שלי עם גיימינג היא אמביוולנטית משהו. המשחק ששיחקתי 8 שנים היה League of Legends, סיימתי בזה שמציעים לי חוזה שאני לא מסוגל לחתום עליו, ואנחנו נגלה עוד רגע, או קצת יותר מרגע, למה? מה שאני עושה היום, אני לומד Game Design בשם קאר, כותב ב-Game Aspect, ממש משתדל להישאר ב-Indie Game Reviews, אני הולך לאלין בירושלים, שזה בית חולים לילדים, פעם בשבוע. אם אתם רוצים מחפשים מקום להתנדב, אז הם מחפשים גם חבר'ה, והם פשוט מדהימים. חוויה שונה לגמרי, זה להעניק לילדים את האפשרות לעשות דברים שהם לא יכולים ביום-יום כי הם מוגבלים פיזית. מטורף לגמרי. וזהו, מחפש את עצמי ככה בעולם הגיימינג, לאן אני אגיע. קצת יותר קשור לגיימינג עצמו, אז 8 שנים של League of Legends, שהתחילו בתור תחביב שלא ידעתי אפילו מה זה מובה. מי שלא מכיר את League of Legends זה משחק של 5 שחקנים נגד 5 שחקנים אחרים, שלכל שחקן יש תפקיד ספציפי. היום יש 148 דמויות, לכל דמות יש 4 יכולות, והיכולות מסתנכרנות אחת עם השנייה, זאת אומרת זה ארגזים של דברים שצריך לדעת ולהגיב בזמן אמת. אז מתוך הסופורטים שאני שיחקתי, אני שמתי לב שהסופורטים שעושים לי הכי טוב זה הסופורטים שצריכים להגן על החבר'ה שאיתי בקבוצה. סופורט בדרך כלל יש לו 2 תפקידים קלאסיים, או להגן על החבר'ה שלו, או להחליט מתי מתחילים איזושהי התקפה מאוד מאוד חזקה. הייתי עושה גם את זה, הייתי סבב בזה גם, אבל מה שהיה הפשן שלי זה לגרום לדברים לקרות באמצעות זה שהחבר'ה אצלי בקבוצה פשוט מרגישים שהם יכולים ללכת לתוך 5 אנשים באנמיתים, פשוט לעשות מה שהם רוצים כי יש להם את הגב שלו. זאת הייתה התחושה הכי טובה שלי עם League of Legends, ולא מצאתי אף משחק אחר שמצליח לשחזר את זה לפחות בשבילי באותה הצורה. עד השלב שהחלטתי שאני הולך על זה. אחרי הצבא, השתחררתי והייתי 5.5 שנים בצבא, 2.5 האחרונות כקצין מודיעין, סיימתי את השירות שלי ברמת שישות פסיכית לגמרי, אחרי שעשיתי כל כך הרבה זמן דברים שפחות אהבתי לעשות. ואז אמרתי, טוב, מה היה הפשן שלי מאז ומתמיד? ליג. ליג היה הדבר שהכי רציתי לעשות. הייתי חוזר הביתה, זה היה השקט שלי. לא היה ראשון, אחרי שלא ישנתי 3 ימים. זה היה לשחק 8 שעות ליג, וחלק מהזמן גם להיות מאוד מתוסכל. אז אמרתי, טוב, אם התקופה כל כך קשה הזאת, ליג עשה לי כל כך טוב, יאללה, אני אלך על זה. אז מה, במה אני טוב? אני טוב בלהיות עקבי, וממש להשקיע הרבה שעות, אז במשך 3.5 חודשים, השקעתי 16.5 שעות ביום, 16 וחצי, שזה שונה מלהדליק את המחשב ולשחק ליג. זאת אומרת, זה כבר לעבוד על הרבה מאוד חלקים. זה לעבוד על הצד המכני, על הצד המנטלי, על ה-game knowledge, על לראות אם אני בכלל שחקן קבוצתי או שאני צריך להיות במקום קצת אחר. ואחרי כל כך הרבה שעות לתוך המשחק, כל דבר היה פשוט יותר מדי. הידיים כאבו לי, המפרקים כאבו לי בצורה היסטרית. אגב, הצוואר מכל כך הרבה שעות של לשבת עקום, לא לעשות פעילות גופנית, לא להקפיד על שום דבר אחר חוץ מלשחק, כי זה הדבר שבאמת רציתי לעשות. אבל החלק ששבר אותי באמת היה התשישות המנטלית. זה הגיע למצב שאני החלטתי שאני משקיע, אז אני יודע מה הולך לקרות. אז אם איזשהו טימייט היה עושה טעות, עכשיו, אובייסטי, כולנו עושים טעויות. אם כולנו הגענו לדירוג מסוים, כולנו מספיק טובים כדי לשחק פה, ולכל אחד מאיתנו יש דרך קצת אחרת להגיע לאותו הדירוג. אבל אני החלטתי שאני יודע, וזה היה מטריף אותי. אם מישהו עושה איזשהו מהלך שהוא לא אופטימלי בעיניי, תוך כדי שאני מבין שאני פשוט אידיוט באותו רגע, פשוט לא הצלחתי להכיל את זה. עכשיו, השוס של ההרצאה, זה אדגרד. אני מבקש לזכור את השם שלו אם לא הוא נעלב, ואתם לא רוצים להעליב את אדגרד, נכון? כל דבר שאמרו לי, אני אגב כמו אדגרד.
כל דבר שאמרו לי לעשות, ככה אני הגבתי. ועוד לא יש אוכל ביד, הוא עצבני. גם כשלי היה אוכל ביד עצבני באותה מידה, אחרי כל כך הרבה שעות. אז, obviously, זאת לא הדרך. אז עכשיו, אחרי שאומרים שזאת לא הדרך, אני יודע בדיוק למה אתם חושבים. אז תוריד את שעות המשחק שלך. נכון, שאני לא אקרא להם משחק. כי בעצם 12 שעות משחק זה סבבה והכל, אני יכול להיכנס לאיזשהו random queue, לבקש במשחק להגריל לי אנשים, לשחק נגדם, לעשות אנליזות לריפלייז, כי אני מסתכל על הריפלייז אחרי שאני משחק ומנתח את כל הרגעים שאני זוכר שהיו קריטים במשחק. אבל זה עדיין לא מספיק, כי זה לא אימון. אימון עובד על כל אחד מהחלקים שאני צריך לעבודה, ולא רק על הפערים שאני מזהה באותו רגע. כשסיפרתי לאדגרד, הוא הגיב בצורה קצת אמוציונלית, כזה הוא. תגובה אותנטית. יש סאונד, נכון? זה עובד? שנייה, זה עבר מסך, רגע. אתה יכול לעשות אסקייפ ו... טוב, אנחנו נמשיך, נראה לי לא מספיק קריטי. נכנס תמונה של אדגר דוזבני. כן, זה התמונה של הביבר שצורח על ה... תעשה הסאונד של אדגר. אין לי את הדציבלים האלה. הוא צורח את החיים שלו על זה שכלום. אז ההבדלים בין אימון למשחק, אם שואלים, זה שבאימון יש לי תוכנית מסוימת. אני עובד על הצד המנטלי שלי, על הצד המכני, על ה-game knowledge, על היכולת שלי לתקשר את מה שאני רוצה שהקבוצה שלי תבין, ולהתמקד בדברים האלה. כי אם אני משקיע באחד מהם קצת פחות מה שאני צריך, אני יוצר פערים. ואז אנשים שמשחקים כל משחק e-sports נתקעים באיזשהו דירוג. אז אפילו שהיכולות המכניות שלהם בהחלט תואמות דירוג יותר גבוה, היכולת שלהם לתקשר את מה שהם רוצים לעשות לקבוצה לא כל כך טובה, הם לא מבינים שהם צריכים לעבוד על זה, ואז הם נשארים תקועים. אז כל הסטיגמות של אי-לוהל והדברים האלה, שזה השלבים של לפני גיימינג תחרותי, זאת אחת הסיבות. המטרות שאני מציב לעצמי באימונים הן חייבות להיות ריאליות. מה הסטטיסטיקה שפרו גיימרס בליג אוף לג'נדס, או נגיד נשאר בליג, מנצחים סולוקי גיימס? כמה אחוזים מהמשחקים שלהם? 65 אחוז? פחות. 52.5 זה כבר יפה, מתאפסו טוב. אבל אני, בתחילת השלושה וחצי חודשים, 80 אחוז. זה מה שנגדרתי לעצמי. לא ידעתי כמה מנצחים. לא ידעתי מה מצופה, אז הגדרתי לעצמי 80%. ואחרי 3-4 שבועות שניצבתי 62%, 65%, הייתי מאוד מוחזב מעצמי. שבתכלס עשיתי התקדמות פסיכית לגמרי. אבל עדיין, מכיוון שלא הצבתי מטרה ריאלית, פה נשברו כל היכולות שלי בכלל לגייס עוד כוח ולהמשיך את אותו התהליך. ג'רמי, אתה רוצה טיפה לספר לנו מה אתה עשית באי-ספורט בארץ כדי שאנשים, למשל, אם אני הייתי נולד 5 שנים קודם ואז היו מקומות שיכולים להסביר לי טיפה על מטרות ריאליות, דברים כאלה? אתה באמת רוצה שאני אעשה לך את ג'ק של המצב? וואלה כן. אם יש לך חשק, וואלה כן. בסדר. רק עם רינת מסכימה. או שיהיה שילך שם, חבל על החבלון. רק עם רינת מסכימה. טוב, אז ב-2001 הקמתי קבוצה בשם ישראל, הקמתם, הכרתם את זה? אי מקף ישראל, כי אתם צעירים מדי. זה היה קבוצת אי-ספורט הכי מצליחה בהיסטוריה של ישראל, והיה לנו שחקנים מסביב לעולם, הרוב ישראלים, וטסנו כל שנה לכל מיני אירועים הגדולים, WCG, קוד 5, ESWC, הייתי בתמונה, פתיחה, הייתי באירוע הזה ב-2013, בפריז. אז זהו, אז זה היה קבוצה שמאוד תחרותית, היינו חלק מהקבוצות הגדולות. כשהיינו חלק מהקבוצות הגדולות בחסויות, החסויות שלנו הן יותר מחסויות כמו פנאטיק ואסקייפ גיימינג וקומפלקסיטי וזה, אם אתם מכירים, אני מכיר את כל הפונדרים של הקבוצות האלה, כי הייתי מסתובב איתם סביב לעולם. וזה עצוב לראות שהיום באי-ספורט בעולם, ויש סיבה לזה, לא ניכנס לזה שהוא כבר לא ככה, אבל פעם היו מסיבות רשת, היינו מתאמנים לא כל אחד בבית, היינו הולכים 800 מחשבים ברשת, בגן התערוכה, לא יודע אם הייתם בכאלה, אבל זה היה חזק, היינו לוקחים את המחשבים הכבדים לבית של החבר, היינו מובילים כל הסוף שבוע, ב-
וזה, ואז זהו, ואז אז רק לאנשים שלא יודעים, יש היסטוריה בספורטס בישראל, ואני מקווה שיום אחד זה יחזור כמו שלפחות היה פעם. כולם בעולם, כל הקבוצות הגדולות, כולם הם זוכים את ישראל, עם מקף ישראל, חפשו באינטרנט, תמצאו המון וידאויים והמון תמונות. תודה על ההזדמנות. תודה לך. אני אחזיר אותנו שנייה אחת למאיפה היינו. היינו במטרות ריאליות, זאת אומרת, זה לאו דווקא מסתכם באחוזי ניצחון. זה אם אני עכשיו מחליט שאני עובד על איזושהי מכניקה. שחקני ליג אתם כאן או שאתם לא פה? איזה משחק... פירוס אוף דה סטור. מעולה. כל משחק מודו שצריך לעבוד על המכניקה שלו. אם אני מצפה שתוך 3.5-4 שעות אני אתגבר על איזשהו פער מכני שיש לי, כנראה שזה לא ריאלי, כנראה שזה באזור של החודש, חודש וקצת, חצי שעה עד 45 דקות ביום, כי זה מתיש נורא לעבוד על לקפוץ מפלטפורמה אחת לאחרת, או במילים שלי, לעשות פלאש ממקום אחד למקום השני, ולא להתקע עם הראש בקיר, ואז זה נורא מביך, ואז צריך לחכות 5 דקות כדי שיהיה אפשר לעשות את זה שוב. טרגי, רגעים טרגי. חוץ ממטרות ריאליות, חשוב להציג מטרות שהן תלויות בי. כי כולנו בסולו-קיו בטוחים שאנחנו... סולו-קיו זה המקום הזה שאנחנו רוצים לטפס בסולם שלו כדי שנקבל דירוג גבוה יותר, כדי שאם נהיה בדירוג מספיק גבוה, הקבוצות יזהו אותנו וירצו שנבוא להתאמן אצלנו. אז יש את האמירה שאני תמיד מקבל את הקבוצה הדפוקה. אובייסלי זה לא נכון. אנחנו מקבלים את הקבוצה שהיא מדורגת איתנו, אבל זאת התחושה, גם כשחקן, זאת תחושה כזאת שהיא קיימת, אי אפשר להתעלם ממנה. אז מכאן שהמטרות שאני אציב לעצמי הן יהיו תלויות בי. אם אני מגדיר לעצמי, אני הולך לנצח עכשיו את כל הטים פייטס ברצף. טים פייט הוא תלוי בעוד שחקנים שאיתי בקבוצה, זאת לא מטרה שתלויה בי. אני אקשב בה כנראה, אני כנראה מאוד מתוסכל, כנראה שזה יפגע לי בתהליך התקדמות, כנראה שזאת לא מטרה שאני ארצה להציב לעצמי, וכנראה שככה אני יכול להפריד בין אימון לבין משחק, כי במשחק פחות אכפת ממה קורה. באימון אני כן יודע למה אני נכנס. אז זאת הדוגמה של לעבוד על headshots במשחקים שהם shooter games. זאת מכניקה שאפשר לעבוד עליה 45 דקות ביום, 3.5 חודשים קדימה, כנראה שתיתנו headshots הרבה יותר טוב. אבל לנצח team fight ב-League of Legends, אתם יכולים ללמוד איך לעשות את זה, אבל אתם תמיד תלויים בעוד אנשים, גם בקבוצה שלכם וגם בקבוצה היריבה. ומכאן ששוב, מטרות שלא תלויות בי, להיות מתוסכלים, והמשחקים האלה גם ככה מאוד מתסכלים אותנו כשאנחנו רוצים להשתפר בהם, הם מגיעים לרמת תסכול פסיכית לגמרי. לא צריך להוסיף. לפני שאנחנו מחליטים, טוב, אני הולך עכשיו, אני רוצה להשתפר באיזשהו משחק, מה האינטואיציה הראשונית שלנו? יאללה, בואו נשחק הרבה, כמה זה הרבה? 8 שעות ביום זה הרבה. ואז זה לא מספיק, אני אוסיף עוד שעתיים. אבל לפני זה, כי זה השלב האחרון, אחרון, אחרון, נראה לי שאת החיבור הזה לא עשיתי, יצא לי לאמן קבוצות בליג, להיות אנליסט. אחד השחקנים שמשחק היום ליג ב-MID במד, או רומן, טופליינר, תעקבו אחריו. הוא אחד מהחבר'ה שהיה לי את הזכות לעבוד איתם ביחד. אז מפה הפשן להעביר את זה הלאה וקדימה, כי להוסיף עוד שעות בתוכנית אימונים שהיא לא טובה, היא מוסיפה עוד תסכול והרבה יותר מהר. ואז אנשים שיש להם את הכישרונות המכניים, יש להם את הכישרונות החברתיים להיות כחלק מקבוצה, נשברים הרבה יותר מדי מוקדם. כי המשחקים האלה שוברים אותנו בחוץ. אין בן אדם שלא נשבר מאף משחק אי-ספורט כשהוא לקח אותו ברצינות. אז לפני שמוסיפים שעות, קודם כל אני צריך להגדיר לעצמי מה זאת הצלחה. אם אני מגדיר לעצמי לנצח במשחקים כהצלחה יחידה, כנראה ששוב אני אהיה מאוד מאוד מתוסכל. אבל אם אני מגדיר לעצמי, אוקיי, יש לי תוכנית אימונים. כתבתי אסטרטגיה של קבוצה שלמה. אנחנו 5 אנשים הסכמנו על אסטרטגיה מסוימת. הפסדנו את המשחק בסוף, אבל כל אחד מאיתנו ביצע בדיוק את מה שהיה צריך לעשות. לא כל כך טוב. זאת פעם ראשונה שאנחנו מנסים אותה. אבל אז הניצחון במשחק כבר לא הופך להיות פקטור כזה משמעותי. כבר אז אני יכול להגיד, אוקיי, אני צעד אחד קדימה, אני קצת יותר טוב ממה שהייתי. ואם הייתם בתוך החוויה הזאת, כי זאת לא חוויה שקשורה לגיימינג, ההצלחות הקטנות האלה סופר משמעותיות. זה ההבדל בין עוד שבוע, עוד שבועיים של אימונים, ואז אולי באמת לגלות שאנחנו טובים מספיק. מבין פשוט לעצור אותם. אפשר לשנות את האסטרטגיות של האימון, שזה גם אחרי שניסיתי אסטרטגיה מסוימת, הקבוצה שלי לא מצליחה ליישם אותה, לפני שאני אומר, טוב, אז בואו נשקיע בה עוד 4 שעות, זה בסדר לשים אותה לצד. ואז אם שום דבר לא הולך, אז כן, אפשר להוסיף חצי שעה, שעה לאימון, וזה די ביותר.
תכלס, אני לא יודע למה שמתי את השקף הזה כאן, אבל הרעיון הוא להמשיך בכל הזמן, וכל פעם צעד אחד קטן. לא להגזים, זה כי זה מסביר את עצמו. אימון הוא קריטי מכמה אלמנטים. אלמנט ראשון מספר חזרות, כמה פעמים אני עושה את אותו האימון, כי לעשות פעם אחת אימון מכני, לא משנה באיזה איכות הוא יהיה, זה לא מספיק, זה לא יתפוס. המשך של האימון, וגם ההתמדה, שההתמדה זה החלק, וגם ההתמדה, שזה החלק שהכי קשה לנו, כי הרבה יותר כיף פשוט להיכנס ולשחק במשחק שאני יחסית טוב בו עם חבר'ה שיחסית כיף לשחק איתם, מאשר להיכנס למשחק, לכוון לאיזושהי נקודה על הקיר, לראות, להסתובב ולראות לאותה נקודה ולראות שלא פספסתי אפילו במילימטר. עכשיו אם זה נשמע משעמם בדקה הראשונה, אז תעשו את זה 45 דקות, אתם תפסו על קירות. זה חלק שהוא חשוב מאוד הפן המכני הזה, ומפה ההתמדה. אם יש משהו שמעריכים ב-e-sports, התמדה, consistency. גם אם יהיה לי את השחקן הכי טוב בעולם, מכנית, אין. הוא פשוט עושה שפטים מכנית בכל שחקן אחר שהוא אי פעם שיחק. אבל הוא לא עקבי מספיק, כי חלק מהקבוצה שלו אני לא יודע לסמוך עליו. אם אני לא יודע לסמוך עליו, הוא לא שחקן בשבילי. אם אני לא יודע, אם אני לא יודע לקבל את זה כסאפורט, הייתי קרי שלי אומר, כנס, אנחנו מנצחים. ואני יודע פשוט שהוא רואה משהו שאני לא רואה ואני יכול לסמוך עליו, שום דבר לא ילך, לא בבוטלנד, שזה חלק חשוב מאוד בליג אוף לג'נדס, ולא באף משחק אחר. אז אם אני לא מספיק עקבי, חבר'ה הקבוצה שלי לא יכולים לסמוך עליי. אם לא יכולים לסמוך עליי, אין קבוצה בכלל, ועל זה רוב הקבוצות נופלות. אז אימון מורכב מחלקים פיזיים, מכניים, game knowledge, mental ו-communication, ואנחנו נעבור עליהם בזריזות. החלק הפיזי. החלק הפיזי הוא קצת טריקי ולא באמת טריקי. יש שלושה אלמנטים שצריך לעבוד עליהם בפן הפיזי. מערכת קרדיו-וסקולרית, היכולת שלי להמשיך פעילות אירובית לאורך זמן. אימוני כוח, אימוני התנגדות ואימוני גמישות. אם אתם לא באים מאותו תחום כמוני, יש אחלה אנשים שזה מה שהם עושים למחייתם, וכן להתאמן. זה חלק קריטי כדי להמשיך ולהיות מפוקסים. ולא לפתח כאבים שיפריעו להתרכז במשך סשנים כל כך ארוכים, אם תרצו להגיע לאיזשהו מעמד של אי-ספורט. נתן לכם פעם מנהוג, ואז הכל סבבה, נכון? מה קורה כשאנחנו עושים רוורס? פתאום אנחנו מדברים עם מישהו, אנחנו רגע, שנייה, אני צריך להתרכז. למה? כמה שעות יש לנו קדימה? כמה שעות יש לנו אחורה? אני רוצה שהרוורס שלי יהיה כל כך טבעי, עם כל דמות, בכל סיטואציה, כדי שאני אוכל תמיד להסתכל על כל המפה ולראות מה העניינים שם. כי אם לא, יכול להיות לי את הידע הכי טוב במשחק. יכול להיות לי את הדרך הכי טובה לתקשר עם חברי הקבוצה שלי. אם אני לא נוסע רוורס כמו שאני נוסע קדימה, אם היכולת המכנית שלי לא מאפשרת לי להשתחרר מהריכוז של אוקיי, אני צריך לעשות את הקומבו, אז הוא מתחיל ביכולת א' ונגמר ביכולת ג', זה פשוט לא יעבוד. Game knowledge, אני צריך לדעת את המפה, את הדוגמיות, את הנשקים, אבל לא פחות חשוב, אני צריך לדעת את המטה של המשחק. בכל משחק שהוא של e-sports, בטח במשחקי המובה, יש champions, דוגמיות, שנכון לשחק כרגע. למה? כי הן חזקות יותר. יש אנשים שזו זאת העבודה שלהם. הם הולכים ובודקים מה הדמות הכי חזקה ומה נכון לשחק. עכשיו אתם בטח, רגע, יש את כל האתרים האלה שמראים לי אחוזי ניצחון, על פני 100,000 אנשים, מה אני צריך עכשיו לזכור חבר'ה? המשחק על הבמה, באי-ספורטס, לפחות בליג, הוא מאוד שונה מאשר משחקי סולו-קיו. זה שדמות היא טובה בסולו-קיו, באיפה שכולנו משחקים, זה לא אומר שהיא תהיה בהכרח טובה גם על הבמות. אז אם אנחנו רוצים לשחק משחקי סולו-קיו, אנחנו נגישים לאותם על אותו המידע. אם נגיע לאיזשהו שלב של תחרויות אי-ספורטס, אז יש כבר חלק שעושים את זה. כן חשוב להפריד בין מיקרו למקרו-טקטיקס ולסטרטג'י. מיקרו-טקטית, אני עכשיו מחכה לראות חלון הזדמנות שאני יכול לתקוף את היריב שלי שהוא לא שם לב. ככל שעולים בדירוגים, החלונות האלה מצטמצמים. זה עניין של שבריר של שנייה שמישהו לקח צד אחד קדימה מדי ואני יודע שהמיניאן שלידי יתקוף אותו גם שיוסיף לי 34 דמג' שזה בדיוק מה שאני צריך כדי לנצח את הטו-ביטו הזה. זה לראות חלון הזדמנות. המקרו זה לדעת של הטופ-ליינר שלי אין את היכולת לבוא לעזור, להשתגר אליי, אבל הטופ-ליינר, היריב, יש. זאת אומרת שגם אם אני רואה את אותו חלון הזדמנויות, אני אומר, רגע, הוא תוך שנייה יבוא, נפסיד את זה וזהו.
האסטרטגיה זה לדעת, אוקיי, תקשיב, הטופ-ליינר שלי, אני הולך לגרום לטופ-ליינר שלך להגיע אליי וללכת אחורה ולברוח כאילו החיים שלי תלויים בזה. אז מה שאתה עושה עכשיו, אתה משחק כמו פחדן. אתה מראה לו שיש לו את כל הביטחון לבוא אלינו, ואז אתה צובר את כל היתרון שאתה יכול, כי יש לך 32 שניות עד שהוא יחזור חזרה אליך, כי זה הזמן שייקח לו. זה הרעיון של להבדיל בין מיקרו למקרו לאסטרטגיה. היכולת לחבר את כולם בזמן נתון מאוד תלוי בגיים נולדג'. מנטל. אם מישהו מכם לא היה טילטד, אז שפו, אבל זה מגיע אלינו. מי שלא מכיר את המונח טילט, זה כעס ותסכול שיש לנו כלפי איזושהי מטרה, בדרך כלל יהיה מהעולם המשחקי. המקור של אותה מילה בא מעולם הפוקר, עבר לגיימינג בצורה די טבעית. שחקני פוקר שהם גם גיימרים, מדווחים שזו אותה התחושה. זה פשוט לאבד את זה. אנחנו מכירים. טילט זה פינבול, כי אתה צריך להזיז אותו כדי להוציא את הקהל. טילט זה המנוע המכני של מכונות הפינבול, בהתחלה, שאם הפינבול, כשהכדור היה בדיוק בא לאמצע, אז מה היה קורה? לא היינו יכולים לעשות כלום, היינו לוחצים על הפליפר, אז כלום לא היה קורה, אז מה אנשים היו עושים? נותנים לו קטנה, היה קצת זז, ואז היה כתוב על המכונה טילט. תעשו את זה 3 פעמים, 2, אני לא זוכר בדיוק, פעם אחת מספיק. הפליפרס שלכם ננעלים, ואז אתם רואים את הכדור פשוט נופל תוך כדי שיש כתובים של טילטד על המסך. אז זה נשאר עכשיו מנגנון מכני סופר סופר מניב. אתה משתגע. גמישות מחשבתית. היכולת שלי תוך כדי שאני כבר יודע שאני טילטד, לבוא ולהגיד טוב. חבר'ה, אני לא יכול לקבל את ההחלטות עכשיו, ויש לנו עוד 17 דקות בערך עד שהמשחק נגמר. מישהו אחר צריך לקחת את זה, ואני צריך להבין שהדרך שלו לנהל את המשחק שונה מהדרך שלי, אבל היא לא פחות טובה בטח שלא כרגע. אם אני הייתי צריך לבחור שחקנים לקבוצה שלי, זה הדבר הראשון שהייתי מחפש. אם אני רואה שהם מקובעים בצורת החשיבה שלהם, אין לי מי לעבוד. שוב, אני לא אוכל לסמוך עליהם. אם אני לא יכול לסמוך עליהם, אין לי קבוצה. בדיל פרוף, היכולת לא להיות טילטד, חרת בפיתה. אין אף בן אדם שזה לא מגיע אליו. הרעיון הוא לזהות את הטריגרים ולדעת שזה הולך לעצבן אותי, ולדעת שזה בסדר. לא לתת לזה להתגבר, לא לתת לזה פשוט לשלוט לי במשחק, אבל כולנו מאבדים את זה. אז טוב, זה היה... אדגרד אף פעם לא טילטד, שקט גס, כן? הסרטון הבא זה הוא צורח אחרי שאני אומר לו שהטופ-ליינר שלו נתן פרסט בלאד, זאת אומרת שהוא מת בכמה דקות הראשונות. קומיוניקיישן, קריטי. במשפט אחד, האם מה שאני אומר רלוונטי לכרגע? אם זה לא, אז שאני אסתום את הפה שלי. אם זה רלוונטי לכרגע, אבל זה לא מקדם את המשחק, שאני אסתום את הפה שלי גם באותה נשימה. שנקרא חדל קשקשת פרשת. כן, אבל זה גם... זה יותר מזה, אני אתן לך דוגמה, ראינו את וולטרט על אחד מהשחקנים בליג אוף לג'נדס, איידי קרי מטורף, הם שיחקו איזשהו איזושהי קומפוזיציה של צ'מפיינס, שהם מאוד מאוד חזקים, נגיד עד ה-25 דקות הראשונות במשחק. והתפקיד שלו, תפקיד איידי קרי, זה בדרך כלל להיות חזק ממש בסוף. אבל הדמות שלו הייתה חזקה קצת לפני הסוף. לעומת הקבוצה היריבה שהייתה מתוכננת ל-45 דקות, שאלוהים ישמור מי יפגוש אותם ב-45 דקות, הם פשוט מנצחים כמעט הכל. וראיינו אותו ואמרו לו, מה עשית במשחק הזה? אז הוא אומר, כל מה שהצלחתי לחשוב עליו, זה איך לא להגיד לקבוצה שלי כל שנייה, שהדמות שלי כל כך חלשה ביחס לדמות של היריב, שמשחק את איידי קרי בכבר 45 דקות, ואני לא יודע אם אני יכול בכלל לעשות כל כך הרבה נזק כמו שהיא יכולה לעשות. זה כל מה שעובד עליו, 20 דקות, זה כל מה שהעסיק אותו. אני עצרו את המשחק בסוף, אבל זה הדהים אותי לראות שזה הדבר הראשון שהוא הצליח לשפוך החוצה והראה אחרי משחק כל כך מותח. כאילו לא להתבכיין. זה לא עניין של לא להתבכיין, זה הרעיון של מה שאני אומר כרגע הוא רלוונטי, אבל הוא לא מקדם את הקבוצה שלי. למה הם לא יודעים את הצ'מפיינס? מה, אני מגלה להם משהו? אני תורם כרגע לשיח? לא, אז עדיף שאני אשתוק ואני אתגז מה שכן עושה את זה. אם אני עכשיו, אני אתן לכם איזושהי דוגמה אחת שרומי, הבחור ששיחק איתה נתן לי, הוא אמר, יש כללים נורא ברורים. אם אני משחק בטופ-ליין, אני יודע בדיוק מה הולך שם. אם הג'אנגלר, שזה הבחור שמטייל בין כל הליינס, רוצה לבוא לעזור לי, זאת ההחלטה של אם הוא מגיע או לא מגיע. אם יש בינינו קומוניקציה טובה, ואני אגיד לו, אתה צריך לבוא,
והוא יענה לי לא, ואז אני אגיד לו, אתה מגיע, והוא פשוט תהיה שם, זאת קומוניקציה טובה לתוך כדי משחק. כי הטופ-לנר הוא זה שיודע מה קורה בלנד שלו. אבל זה לא מה שלג'אנגלר אין סיי. יש לו סיי. הוא יכול להגיד לו, אבל תקשיב, אתה לא באמת חושב, אתה לא באמת עמוד, כי אם אתה תלך עכשיו שלושה צעדים אחורה, אתה תראה מה יקרה. אתה תראה שאתה תהיה ממש בסדר. ואם הטופ-לנר החליט שלא לקבל את זה, הג'אנגלר פשוט תהיה שם. אחרי המשחק יהיה אפשר לדבר על זה גם שעות, ולנתח את הסיטואציה ולבצע סטטיסטיקות. באותו רגע, הייתה תקשורת שהיא רלוונטית לאותה נקודה שמקדמת את המהלך הנוכחי ושהיא נותנת לי את האפשרות לסמוך על חברי הקבוצה שלו. כשיש לנו מטרה אחת שאנחנו מאמינים שאנחנו תורמים באותה מידה, ברור לי שאם אני ספורט והבחור שמשחק איתי איי-די קרי, אני לא אעשה נזק ליריבים כמוהו. אבל אם אנחנו מרגישים שאת הניצחון שנינו תרמנו במידה שווה, יש לנו סיכוי הרבה יותר טוב להיכנס לגרופ פלואו. מי שמכיר את התיאוריה של פלואו, זו התיאוריה שמאזנת בין אתגר לבין יכולות, תיאוריה נורא רחבה, אני לא אכנס אליה עכשיו, אבל הנקודה שלי היא ממנה שהיא מאפיינת בפיק פרפורמנס. שזה מאוד מתחבר לטים סינרג'י. טים סינרג'י זה לא רק לדעת מה כל אחד עושה, זה לדעת להיות הכי טוב שאני יכול, שכל חברי הקבוצה הכי טוב, הכי טובים כשהם יכולים, למען בדיוק אותה מטרה. כשזה קורה, קבוצה היא כמעט בלתי ניתנת לעצירה. אבל כדי להגיע לאותם הרמות זה ארגזים ארגזים של עבודה. מישהו מכיר את המשל על ארבעה מוקסים? 5 שנים אחרי ששותלים אותו, צריך להשקות אותו כמעט כל יום. כל יום משקים אדמה שלא רואים כלום שגדל עליה. מי שעומד מהצד ומסתכל, חושב שיש אדם משוגע שתוך... ש5 שנים כל יום בא ומשקה את אותה אדמה שלו גדל עליה כלום. בשנה השישית הוא גדל לגובה של 25 מטר. מצאתי את הדימוי ממש טוב לתחושה שהייתה לי בליג. חושב שהשקעתי כל כך הרבה זמן ולא התקדמתי בכלום, שום דבר, אפילו לא חצי, לא רבע צעד. גם לא הרגשתי שאני משתפר במשהו. ואז היה איזשהו רגע שהתחברתי עם חבר'ה שפשוט הכל קרה. זה מה שעשה לי טוב בליג, זה מה שעשה לי טוב בכל תחום האי-ספורט, והרבה שעות של תסכול יכלו לחסך מני אם הם מסבירים לי שיש קצת דרכים אחרות. זהו, תודה רבה. אמרת שלא חתמת על החוזה. נכון, כן. הציעו לנו חוזה די טוב. לא הייתי מסוגל, נפשית, הייתי כבר במקום של אני לא מסוגל, אם ככה הולכים לאהוב החיים שלי עוד שבוע, אני לא רוצה. אני פשוט לא רוצה. היי, כן, רק מה ש... זה לא שהחיים שלך הולכים לראות ככה עוד שבוע, הולכים לראות יותר קשים עוד שבוע. אני לא בטוח אם היו יותר קשים, אני חושב שהם היו אחרת, אבל אני לא יכלתי לראות את זה מאותה נקודה. מבחינתי להשקיע 16 שעות ביום, שזה מה שאני ידעתי שאני צריך כדי להגיע לרמה מסוימת, זה לא רגע עצמי עושה את זה. יש לי שאלה כללית על אי-ספורט, על מה שאתה אומר. איך אתה רואה את העתיד של אי-ספורט עם כל הכניסה של מחשבים, של שחקנים שהם AI, שמתחילים לנצח בדברים מסוימים ומתחילים להיות כאילו... אני חושב שזאת נקודה מעניינת, יש את ה-AI של אילון מאסק, אני לא יודע אם הוא פיתח לא אופן AI, של דוטה. של דוטה, כן, שהם ניצחו, האלגוריתם שלהם דומה להתנהגות אנושית, הם לא מתקשרים אחד עם השני. הם מתקשרים כמו שחקנים אמיתיים, הם לא יודעים דברים ששחקנים לא יודעים לעשות, והם ניצחו קבוצות עולמיות. אני חושב שזאת שאלה שהיא מעניינת. מעניין אותי עכשיו להסתכל על האם אנחנו נוכל לנצח או לא נוכל לנצח, אבל אני חושב שבאיזשהו מקום זה מאוד נפרד. יש את המקום שבני אדם משחקים כנגד בני אדם אחרים, ויש את החבר'ה שמפתחים AI שילחמו ב-AI אחרים, ומדי פעם יש את ההצטלבויות האלה. אני חושב שאלה תחומים נפרדים. זה כמו שאנשים עושים למשל תחרויות איות אפילו עד היום. כנראה שהם לא באמת צריכים את היכולת הזאת, אבל הם די מתחרים אחד בשני כי הם בני אדם וזה מגניב. אותו דבר גם בשחמט. זהו. שחמט אותו דבר שהמחשב לנצח. זהו, אבל בשחמט באמת המחשבים גרמו לזה ש... להמון אסטרטגיות חדשות שבני אדם יתחילו להשתמש בהם, אז בהחלט יכול להיות שגם בסטארקראפט או בליג. זה כבר יש בעיה של ריל טיים וטורן בייסד. ויש בעיה של טורן-בייסד. בריל טיים אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד מחשב, זה כאילו להגיד רובוטים בכדורגל. תראה את ה... כאילו הם ינצחו בסוף. אבל תראה את ה-AI שאילון מאסק כתב לדוטה. זה לא אומר.
תסתכל על הסרטון, זה מטורף, הם ניצחו אותם, יש איזה best of three, משחק ראשון ה-humans ניצחו, משחק שני ושלישי, הבוטים אכלו אותם. ולשחקנים... זה בני איתן, אתה לא יכול לעשות, יש להם אין-בוט, להאנד-שוטים זה קל להם. זה לא היה בקטע צ'יזי כזה של טוב, אז האנד-שוטים הם... לא, הם... גם מגבילים להם את ה-APM וזה, זה כאילו... כן, כן, הם לא היו לא אנושיים. היו לא אנושיים, אבל זה לא שנתנו להם את היכולת לראות מכל מקום לכל דבר. זה מעניין, זה תחום נורא מעניין. טוב, דיברת על הרבה מאוד סוגיות בעולם הזה, ואני תוהה אם ב... אני בטוחה שבעולם כבר יש מודעות להרבה מהדברים האלה, אבל זה נשמע שבאמת צריך איזה קואוצ'ר, כמו בסגנון שאתה אמרת שהיית, שיכול לעזור לתמוך וללמד את כל האספקטים האלה. אני תוהה אם בארץ כבר יש קואוצ'רים כאלה שעוזרים ברמה של ה... אני חושב שאין מספיק. אני גם חושב שהדבר הזה הוא יותר פשוט ממה שחושבים לרוב האנשים. רוב האנשים ברגע שהם מבינים את הקונספט הזה, שזה לוקח פחות משעה להסביר, תלוי גם בגילים, לפעמים בגילים צעירים יותר, אז כן יש ליווי של ההורים וכל הדברים האלה, אבל רק כשמגיעים לרמות מאוד גבוהות, אז כן צריך צוות של מאמנים, אנליסטים. ברגע שאני יודע שכולם מפסידים בערך 50% מהמשחקים שלהם, כולם אוכלים סיבוב, והדרך, הפתרון הראשוני שזה לא להשקיע יותר שעות, אלא שנייה לעשות חשיבה, אני חושב שזה כבר מקדם. אני לא מכיר עוד הרבה אנשים שמדברים עם ילדים על התחום הזה, כן יצא לי לדבר על זה ב-5 גיימינג בערוץ הספורט, אני מקווה שזה מגיע לילדים, אני כן משתדל להגיע לפודקאסטים שכן פונים לקהל יעד של הורים צעירים, כל מקום. מה שמעניין זה הדמוקרטיזציה של הדברים האלה. כן, זה כמו בהרבה תחומים אחרים, זה פה, זה נראה כתחרות מאוד מאוד זה, אבל התרומות האלה הן מתנגשות לתרומות של לעבור משחק סנאק גיימינג, והיום אנחנו כמו במשחקי לוח פעם, אם היית רוצה משחק רציני, היית צריך לשחק 6 שעות. היום יש משחקי לוח שהם מאוד טובים, מאוד מתקדמים, ואפשר תוך חצי שעה, 40 דקות, להרגיש ששיחקת אסטרטגיה ויצאת מזה מאוד זה. ואני חושב שיש גשר בין העולם הזה לעולם היותר קל הרחב במשחקים החדשים, שהם יודעים להחזיר, וזה גם רואים את זה היום בדארק סולד, כל הווייב של המשחקים האלה הקשים, שאומר לך, יש לך אתגר, תלמד ותהיה גאה על זה שכל פעם שאתה נכשל, אתה לומד ואתה מרגיש שנכשלת בגלל עצמך. וזה משהו שהוא באמת מאוד מאוד חזק באי-ספורט ושלאט לאט מגיע גם לעולם. אבל הממד המולטיפלייר זה משהו שהוא... לא אמרת מה הניק שלך. מה הניקניים? היה חלפיניון סטיק, אבל הקאט שלי עבר כל כך הרבה אנשים. כן, שי, אתה הצבעת? כן, בהמשך לג'רמי אמר עכשיו. אז כאילו זה שאתה עזבת בגלל הרג'ימן הזה של 16 שעות, זה משהו שמשתנה. זאת אומרת שמשחקים חדשים באמת דורשים פחות שעות ביום כדי להפוך למקצוענים. אני חושב שזה לא העניין של כמה הם דורשים, אלא הנקודה שאני מסתכל זה כמה נכון להשקיע. יש איזשהו איזון בין כמות הזמן שאתה יכול להשקיע ועדיין לשמור על מנטליות בריאה שתאפשר לך לעשות את מה שאתה עושה בעוד 3, 4, 5 חודשים כדי שהשיפור יהיה משמעותי. זה מאוד משתנה בין בני אדם. אני לא יכלתי להחזיק 16 שעות. השאלה, כי הבנתי שזה מה שהמשחק דרש ממך. זה מה שאני הגדרתי לעצמי שהמשחק דרש. אני כן חושב שאם הייתי משקיע קצת פחות, הייתי יכול לעשות את זה לאורך יותר זמן. מה הדרך הכי נכונה לי, אני הייתי צריך קצת פחות, אבל לכל בן אדם זה קצת שונה. זאת אומרת, זה לצורך העניין, היום כבר לא שונה מכל ספורט. לא, זה לא שונה בעיניי. תודה רבה. תודה רבה. אתה חושב שיש כאן עניין גם של כישרון, או שזה בעיקר התמדה ו... אני אגיד לך יותר מזה. גם בן אדם שמגיע לטופ צ'אלנג'ר, זאת אומרת, ה-0.001% מהשחקנים, הרבה מהם בכלל אי אפשר לדעת אם הם יכולים להיות שחקנים מקצועיים או לא. אז אתה שואל אותי כישרון, אני שם את זה בסימן שאלה. אתה כן צריך להשקיע את הזמן כדי לגלות אם יש לך את הכישרון הזה. האם זה מולד או לא מולד? אני חושב שזה לא פופולרי להגיד, אבל קראתי ספר של סטיבן קינג על איך לכתוב, והוא אמר ש-a bad writer will stay a bad writer. יש אנשים שאין מה לעשות, הם יישארו סופרים פחות טובים. זה לא אומר שהם לא אנשים מדהימים. אבל יש את האנשים שבאמצע שאנחנו רובנו שם.
ואנחנו לא באמת יכולים לדעת עד כמה טובים אנחנו, עד שאנחנו לא משקיעים בזה ארגזים של זמן, בדרך שהיא אפקטיבית. אז גם אם זה לא כל כך פופולרי, אני כן חושב שיש עם זה משהו מולד, אבל החלק היותר קריטי הוא כמות השקעה שאני משקיע. זה גם... העניין הוא, הרבה אנשים יכולים להשקיע, אבל הרבה כאילו אומרים, אוקיי, אני אגיע למשהו ואני אפסיק להשקיע או משהו כזה, אז לא, זה אנשים שבאמת אוהבים את המשחק הזה מספיק בשביל להשקיע בו הרבה, זה לא שסתם תשקיע הרבה תקבל משהו. אני אגיד לך למה, אני נכנסתי לגיימינג התחרותי, לא עניין אותי להיות הראשון הבמה, לא עניין אותי, הטייטל לא עניין אותי, עניין אותי לשפר את היכולות שיש לי עד הרמה כל כך גבוהה של... לא יכלתי לעשות את זה בלי איזושהי תחרות, שיהיה מישהו שירצה בדיוק את מה שאני רוצה ואני אלחם ראש בראש. זה מה שעניין אותי, להיות קצת יותר טוב. עד כמה קצת יותר? כמה שאפשר. כן. אתה עדיין משחק? כמעט ולא. לפחות לא ליג. זה לא מרגיש לא דבר. כאילו גם אם אני אשחק עכשיו ליג, כנראה שאני אהיה בסדר, אבל אין לי את ה... הלב לא דופק, אני לא שם, זאת אומרת, זה לא אותו הייפ. זה לא שווה לי את זה. מדי פעם יוצא לך להדליק ולשחק כזה? בליג? לפעמים, מדי פעם, כן. אבל זה כזה יותר לספק צורך נוסטלגי מאשר לשחק משחק שאני נהנה ממנו. יש משחקים שאתה כן נהנה מהם עכשיו? כן. אני בעיקר משחק אינדי גיימס, ואני ממש נהנה לגלות את העולם הזה, כי זה עולם חדש לי לגמרי באופן יחסי לליג אוף לג'נדס. ככל שהם יותר הארדקור זה יותר מגניב לי, אני חייב להודות שאת החיידק הזה עוד לא הצלחתי להתלפל בו. אם זה רגוע לי מדי ואם אני לא רוצה לשבור את המסך מדי פעם, אז יהיה לי קצת קשה, אבל אני... זה הפעם שלי. אוקיי. אני חושב שפיצה? פיצה, כן. תודה רבה. תודה רבה.